בווידאו הזה אנחנו הולכות לדבר על הדבר הכמעט כמעט אם לא העיקרי שמכשיל אותך בכל מה שקשור להתמדה בכושר ותזונה בריאה. מתחילים. היי, נעים מאוד, אני דקלה בן יהודה, טריינר NLP והבעלים של סטודיו די בלנס לבריאות הגוף והנפש. אם את חדשה כאן, תוודאי שאת לוחצת על הכפתור הרשמה למטה ועל הפעמון ליד כדי לא לפספס שום טיפ ממני בעתיד בכל מה שקשור לבריאות הגוף והנפש. בווידאו הזה אני הולכת לדבר איתך על כל מה שקשור לנושא של חשיבה חיובית ותת המודע ועד כמה זה קריטי בהצלחת התהליך שלך. חושבים בין 60,000 ל-70,000 מחשבות ביום. מתוך אותם 60,000 עד 70,000 מחשבות ביום, 90% מאותם המחשבות הם המחשבות מאתמול. אז אם את מאמינה שהמחשבות שלך איכשהו קשורות לחיים שלך ולמציאות שלך, אז אותן מחשבות תמיד יובילו אותך לאותן הבחירות. ואותן הבחירות יובילו לאותן ההתנהגויות, שאותן ההתנהגויות יובילו לאותן החוויות, ואותן החוויות יובילו לאותו הרגש בדיוק, לאותם הרגשות בדיוק. אז אם אנחנו רוצים לייצר חיים חדשים או מציאות חדשה בכל מה שקשור כושר ותזונה בריאה, אנחנו למעשה צריכים לייצר מחשבות חדשות. אז מה שלמעשה אנחנו עושות בעזרת טכניקות מדהימות, אנחנו יוצרות מודעות למחשבות הלא מודעות שלנו, ואנחנו מתבוננות במחשבות האלה ובודקות מאיפה הן מגיעות. אנחנו יורדות לעומק כדי שהשינוי יהיה משמעותי וכדי שהשינוי יחזיק זמן. ההתמדה שלי, אני רוצה שהיא תחזיק זמן. אני יודעת שאני רוצה ואני יודעת שאני צריכה להתאמן, אבל הידע הזה לא בעצם עושה שינוי. אז ידע לא עושה שינוי. מה שכן עושה שינוי זה השינוי בדפוסי החשיבה שלנו. אז תישארו אותי עד סוף הסרטון. סוף הסרטון אני אתן לכם טיפ שיעזור לכם בכל מה שקשור בתהליך שלכם להתמדה ושינוי אורח חיים לאורח חיים בריא. אז את הולכת ללמוד דברים חדשים על עצמך. מוכנה? אז הטכניקה שאני הולכת לחשוף בפנייך היום זו טכניקה מדהימה שהיא נוסתה על משתתפות בתוכנית שלי והיא עובדת. אז במידה ואת כבר בחדר כושר ואת לא מצליחה להתמיד, במידה ורק נרשמת, או במידה ואת באיזושהי קבוצה שקשורה לתזונה ומשהו בסגנון הזה שקשור לכושר ובריאות, אז במהלך 10 ימים הקרובים, כל פעם שיש לך איזשהו קול שמנסה להוריד אותך, להגיד לך, עזבי, אל תלכי, עזבי, תוותרי, עזבי, עבדת קשה, עזבי, כבר מאוחר, לא ישנת אתמול כל הלילה. ממש לשבת ולרשום את הדברים האלה שעולים לקראת האימון. ומה שם? עלול להכשיל או מכשיל בהצלחת התהליך שלי להתמיד בשגרת כושר ובריאות. אני שמחה לשתף אותך במדריך מתנה שהכנתי. כל שעלייך לעשות זה ללחוץ על הלינק, למלא את הפרטים והמדריך בדרך אלייך. בנוסף אני שמחה לבשר לך שנפתח מחזור חדש ב-19 לינואר של תוכנית הליווי האינטרנטית שלי. בתוכנית הליווי האינטרנטית אנחנו הולכות להעמיק עוד יותר בכל מה שקשור לדפוסי חשיבה ויצירת שינוי אמיתי בכושר תזונה ו-NLP. במידה וזה מעניין אותך, צירפתי לינק בתחתית הסרטון לשיחת ייעוץ. את מוזמנת ליצור איתי קשר ואני אשמח לענות על כל השאלות. ביי!